קורת לקוח סמוי, ציון 10 מ-10 לחברת ארטוס. חברת ארטוס מוכרת הרבה מוצרים באמצעות תחנות הדלק 10. גם ל-10 כבר יש 10 מ-10 ועכשיו לארטוס. הייתה תקלה בתחילת הטעינה, משהו שלא קרה להם אף פעם. הבטריה התפוצצה והנכד שלי הייתה לו קביעה קטנה ביד. כתוצאה מכך הגיע שליח, לקח את הג'יפ. זהו ג'יפ שגם אפשר להניע אותו, להסיע אותו בתוך מים. ולקחו את הג'יפ, ואחרי שבוע התקשר הטכנאי ואמר, אני לא מאמין, ראיתי, זה ממש לא הגיוני מה שקרה פה, אז אני שולח לך ג'יפ חדש. אמרתי, ומה עם פיצוי? אז הוא אמר שהוא נותן לי גם בטריה חדשה וגם רמקול, שהוא הרמקול הזה בשווי של 150 שקל מדליק. אז זהו, שיהיה באמת תודעת שירות טובה, ואז הצרכנים תמיד יחזרו. בהצלחה.